אתם יודעים איפה אנחנו? מישהו יודע? מה, אני שואל איפה אנחנו, והם אומרים לי, מה, נון צדיק? רגע, כל האוכל מאוד מאוד גדולה. הרבה מטר. והיא יודעת להדליק ולכבות את האור. בסדר. כן. היא מגיעה? היא מגיעה, היא קופצת. כן, אנחנו עכשיו כבר ברמת הגולן. אני אראה לך תמונות שלך. אני בקופה. אז זהו, צריך רק ללכת לבוא. תשמעי, השארתי את האוכל במקרר. ובנסליחה מיד.